טעימה, נכונה או לא? נכונה או לא? זאת אומרת, רבי יוחנן התלבט, האם זה שהוא ביקש את מה? את תן לי יבנה וחכמיה, ולא שהוא יעזוב את ירושלים, זה היה נכון או לא נכון? הייתה החלטה נכונה. יכול להיות שהדבר הזה, יכול להיות שהוא יכול גם להציל את ירושלים. בזה מה הוא עושה? בזה הוא, כשלכן כשהוא רואה את רבי יהושע ורבי אליעזר, שהם אלה שנשאו אותו, והם אלה שהוליכו אותו בארון קבורה החוצה, אז הוא למעשה נזכר, והוא לא יודע. ולכן הוא מזכיר את מי? ולכן הוא מזכיר את חזקיה. למה? מה אומר מסכת סנהדרין? קשר רשעים אינו מן המניין. שכידוע, בזמן שסחריב צר על ירושלים, שבנה הסגן של חזקיהו, ממונה על הבית, שהוא היה מספר שתיים שם, מה הוא עשה? הוא לקח חלק מהעם, ועשו מצעד כניעה למי? לעבר סנחריב. בעבר, זה לא סנחריב, זה היה נבוזראדן שהיה שר הצבא שלו. כשהם הגיעו לשערים, פתחו את השערים, וחצי מהעם היה יחד איתם, איך שהם עברו, בא מלאך וסגר את זה, ורק כששבנה עבר, אז כשהוא עבר, פתאום נסגרו השערים, והוא היה באקסטזה עם כל מה שהוא עושה, לא הסתכל אחורה, מגיע אלינו נבוזראדן, שואל אותם נבוזראדן, איפה כל החיילים שלך, איפה כל האנשים? הוא מסתובב אחורה, לא רואה אף אחד, ואז הוא הורג אותו, וכך, ואז בא גם מלאך השם, מכה שם, וניצלה ירושלים. כלומר, מי בא לקבל את פניו? חזקיהו. כלומר, בא רבי יוחנן ואומר, גם חזקיהו היה מודלי, למרות שחזקיהו לא נכנע למי בסנחריב אז בירושלים, שבמציאות, בזמן הרומאים, ההחלטה שקיבלתי הייתה החלטה מה? החלטה נכונה. ברור? זאת הנקודה שאנחנו רואים כאן. אנחנו רואים את הנקודה שיש כאן לפנינו, שלמעשה, רבן יוחנן בן זקן היה קרוע כל ימיו, במה? בעניין הזה. אפשר... לא, עזוב, יש לי שלוש דקות. קצר. שנייה. דהיינו, אני רוצה לעבור רגע לעמוד 8, לציין לשתי סיפורים, כי הסיפורים הם לפני כן, אני אעשה את זה בעל פה, בגלל הזמן. אחד על הרב חיים דוד הלוי. קצר. ואחד על דוקטור ישראל אלדד. הרב חיים דוד הלוי, שכידוע היה תמיד נוסע לקהילות בחוץ לארץ, מתפלל, מעורר אותם, הגיע יום אחד לרומא, ועם מדריך תיירים הגיע לשער טיטוס. ברומא יש את שער טיטוס, והמדריך מסביר על שער טיטוס וכולי, גומר, כל האנשים הולכים, הרב חיים דוד הלוי עומד שם שקוע בהרהורים, לא זז, המדריך שואל אותו, תגיד לי, על מה אתה חושב? מה קורה? הוא אומר לו, הרב חיים, תראה, אני אסביר לך, אני מקווה שתבין, אבל אני אגיד לך את הדברים. אנחנו עומדים כאן מול שער טיטוס, טיטוס הרומאי, שהחריב ומה? שהחריב את ירושלים, ואתה מהצאצאים של מי? של טיטוס, וזה שער הניצחון. תגיד לי, מה נשאר מרומא והאלילים שלה? כלום. אם טיטוס היה מגיע עכשיו, יורד כאן, הוא היה יודע שמה, שאתה רומאי, לא היה מכיר אותך, אפילו לא היה רואה אותך, אם הוא היה קם מהקבר שלו. ואילו אני, הבן של העם היהודי, אחרי 2000 שנה, מה קרה לנו? חזרנו לארצנו ובנינו אותה והחזרנו את עצמאותינו. המנוצח חי וקיים, והמנצח מה הוא? נעלם. אבל יותר מזה, אם רבן יוחנן בן זכאי היה קם מקברו ורואה אותי, היה יודע שאני התלמיד שלו.
אני לומד תורה, אני לומד את התורה שלו, לומד את התורה של הקדוש ברוך הוא. יש המשך, יש את הכל. אז זאת הנקודה. אתם עשיתם לכם מה? את שער הניצחון, לא נשאר כלום מזה. אנחנו, עם ישראל המנוצח, מה קורה לו? חי וקיים. זה סיפור ראשון. סיפור שני, שבזה אני אסיים, כידוע, הפסח בזמן שביתר נחרבה על ידי מי אדריאנוס קיסר, במוזיאון ישראל, בואו נקרא את זה, זה יהיה יותר יפה שתראו את הדברים. עמוד 8 למטה, פסל אדריאנוס. במוזיאון ישראל מוצב פסל ראשו של אדריאנוס שנמצא בחפירות תל שלם. אדריאנוס קיסר החריב את היישוב היהודי שנותר לאחר החורבן. דוקטור ישראל אלדד היה הולך בערב תשעה באב אל מוזיאון ישראל, עומד מול פסל אדריאנוס ומתגאה בפניו על תקומת ישראל. ולפסל היה אומר, אדריאנוס אדריאנוס, אתה שרצית לקרוא לעיר הזאת איליה קפיטולינה ולארץ הזאת פלסטינה, קח את עיניך וראה איכן אתה נמצא, במוזיאון ישראל בירושלים. האימפריה הרומית הגדולה אינה קיימת עוד, ומשליטיה נותרו רק פסלים, ואילו מדינה יהודית עצמאית חיה וקיימת. וזה מסיים, שבעזרת השם, שנזכה, שבעזרת השם, שהימים האלה יהפכו לששון ולשמחה, ובריאות לכולם, ורק דברים טובים.